הפוטנציאל של לחבר בתי ספר לבתי ספר בישראל, בקהילות קטנות באמריקה הלטינית, בקהילות קטנות באיטליה, ביוון, בבולגריה, במקומות שאין להם דרך לייצר קשר משמעותי בלתי אמצעי עם ישראל. דווקא בקהילות האלה אני חושבת שבתי ספר תאומים מביאים איתם ערך מוסף הרבה מעל ומעבר למה שאנחנו מכירים בפלטפורמה הקיימת שהיא מבורכת בפני עצמה. אני חושב שזה די ברור היום ליהדות העולם שבלי קשר עם ישראל אין הבטחה לקיום של קהילות ושל העם היהודי. הם יכולים להיות ישראלים גאים, מנותקים לגמרי מהיסטוריה, מתרבות, מהעם היהודי. ומבחינה זו מה שאתם עושים זה בנייה של זהות משותפת של העם היהודי ברמה הכי בסיסית. חשוב בגלל שאנחנו אחים, חשוב בגלל שמדינת ישראל חושבת שזה העתיד של העם היהודי. זה האלף בית של החינוך שלנו. אנחנו יכולים להשקיע הרבה מאוד באין ספור שעות, אבל אנחנו צריכים לחשוב על העתיד של העם היהודי, וזה תפקידנו כמחנכים. בשביל מה אנחנו עושים בתי ספר משותפים? בשביל מה אנחנו רוצים לשמור על קשר? בשביל מה אנחנו רוצים למצוא דרך לקיים חינוך יהודי במאה ה-21? זה חשוב כי אתם האנשים שבונים את הקופסה השחורה הזאת, שלתוכה אנחנו נכניס את כל האנשים האלה ואז יצא משהו. יצא חיבור, והחיבור הזה, אם יקרה מה שקורה עד עכשיו על פי הניסיון, החיבור הזה יש בו מידה של קסם. למרות שאנחנו באים ממקומות כל כך אחרים וחיים חיים כל כך אחרים ומאמינים בדברים כל כך אחרים, וההגדרות שלנו למה זה הדבר הזה שקוראים לו יהדות הם כל כך אחרות, למרות כל הדברים האלה, הקופסה השחורה הזאת תייצר את הניצוץ, את הקסם הזה שיחזיק אותנו יחד. Shalom, my name is Ilana Shel. I am a 10th grade student in Makiv Fakiria School in Ashdod. During Operation Pillar of Defense, our city was under fire and a missile exploded near my house. That was a very scary experience. It was so touching to receive the empathy from our brothers and sisters from our twin school, Leon Pinello in Lima, Peru. Thank you for inviting us to take part in this special ceremony, lighting Hanukkah candle with Jewish schools from all around the world. Thank you. Hello, can you hear us? Shalom from the Ulus Jewish School students in Istanbul. Elsa High School in Hong Kong. Elsa is unique in that it is the only Jewish high school in East Asia, a school that preserves and practices the tradition and values of the Jewish people. תוכנית תאומות בתי הספר הרחיבה והעמיקה את נושא הזהות היהודית הישראלית והזהות היהודית בתפוצות. יהודי התפוצות, תלמידים מבתי הספר מגיעים, לומדים להכיר את היהודים בישראל ואת צורת החיים פה בארץ. התלמידים למדו להכיר ולחוות יהדות שונה, יהדות רחבה יותר. התלמידים בשני בתי הספר למעשה מרגישים גאים יותר בזהות היהודית שלהם. החוזקה שלנו, העוצמה שלנו, היא ביכולת לקחת את השותפות האמיתית הזאת ולהיות אנחנו איתכם. התרגשות גדולה, אתם רואים כל המורים המקסימים האלה שהגיעו הנה, מיום חופש, מחנוכה, עזבו את המשפחות ובאו כדי להיות חלק ממשהו הרבה יותר גדול. הם באו כדי להרגיש חלק ממשפחה אחת, משפחת שותפויות, משפחה של בתי ספר, מחנכים מהארץ ומחול, שנפגשים, שלומדים ביחד, שמעצימים אחד את השני.
זה המהות שלנו. המהות שלנו זה לבנות כאן את הקשרים האלה שהם מתמשכים לאורך זמן. המהות שלנו זה לתת למורים, למחנכים, שעושים את העבודה יום-יום, את הכלים ואת היכולת להמשיך ולשפר ולטייב את העשייה שלהם, ובשביל זה אנחנו כאן.